פה יושבים? איך אני נראה? בסדר? אני מתרגש. היום אני רוצה לדבר איתכם על שיטת הקייזן. מסע בין 1,000 קילומטר מתחיל בצעד אחד קטן. החלטתם שאתם רוצים לרוץ 5 קילומטר ואתם לא יודעים מאיפה להתחיל? פעולות קטנות כמו נעילת נעלי הריצה, יציאה ל-50 מטר של הליכה, יקדמו אתכם לעבר המטרה. המוח שלנו קשה לו עם פעולות גדולות. ברגע שיש פעולה גדולה, הוא נכנס לפחד והימנעות. הפעולות הקטנות יוצרות את אותו גשר שעוזרות למוח להבין, אוקיי, הכל בסדר, אני בדרך ואני מסוגל. מה שקורה, שאנחנו כבר הופכים את הפעולות להרגל, וברגע שזה נהפך להרגל, זהו, אתם שמה. אתם בדרך ל5 קילומטר. ותאמינו לי, מניסיון אישי, אחרי ה5 קילומטרים מגיעים ל10, 21 ומרתון, ויש גם כאלה שיותר. והכל מתחיל מפעולה קטנה אחת ויומיומית. אז שיהיה לכם בהצלחה.